יום הזיכרון לשואה. כ-10,000 משתתפים צעדו במצעד החיים בפולין, ביניהם 40 ניצולי שואה. ההידברות בבית הנשיא. במקביל לשיחות, לחץ פנימי בליכוד להמשך קידום החקיקה עם המום ייכשל. מבוכה לאריה דרי. דווקא ביום השואה, יור שס צייץ הצעת חוק של שס, הנחה משמעותית לניצולי שואה ברכישת קבר. שלום לכם, תא הכתבים והמוסף היומי של יום שלישי. מיד נהיה עם כל העדכונים הפוליטיים של היום, נדבר גם על האירוע שבו נאלץ חבר הכנסת בועז ביסמוט מהליכוד לעזוב בית כנסת בתל אביב אחרי שמפגינים התעמתו איתו בצעקות. נהיה גם עם הקריזה מעוררת המחלוקת של קברניט אלה לנושא המטוס ועם עוד שלל עניינים. אבל לפני הכל אנחנו במוצאי יום הזיכרון לשואה ולגבורה. הנה קליפ סיכום שהכנו מהטקס שנערך היום בכנסת. לכל איש יש שם שנתן לו אלוהים ונתנו לו אביו ואימו. לכל איש יש שם שנתנו לו קומתו ואופן חיוכו ונתן לו הריג. לכל איש יש שם שנתנו לו הריג. מזמור לדוד. אדוני מרבו צרי, רבים קמים עליי, רבים אומרים לנפשי אין ישועת לו ואלוהים סלע. כל איש ישם שנתנו לו המזלו. גדל והתקדש מהי רבה, בעולמה דברך יותה והמליך מלכותי, בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. כל איש ישם. לכל איש ישם, כתבה זלדה. מהותו של הטקס הנפלא, הקדוש והמרגש הזה, ממש כמו מהותו של ספר השמות שנחנך לאחרונה ביד ושם. אבא, סבא של רעייתי, שרה, משה און, אשתו, איתה הון, אחותו התאומה של חמי, יהודית, בת משה הון, בת 24. ויקטור פרץ. בן למשפחה יהודית פיתוניס. ב-1942 פלשו הגרמנים לאזור החופשי של צרפת והחלו לעצור את היהודים. ויקטור נתפס והובל למחנה המעבר בדרנסי. משם נשלח לאושוויץ. סבתי שעל שמה אני קרויה, אסתר שטיינברכר, וילדיה מלכה לבת השש ומונייק בן השמונה, אחי אבי, שהוצאו להורג בעיירה בן דין בפולין. כל איש ישם, לכל איש ישם. אל מלא רחמים, שוכן במרומים. ובמעבר חד, עכשיו אנחנו רוצים להתעדכן בחדשות הפוליטיות של היממה האחרונה. שלום ליובל קרני, ידיעות אחרונות וערוץ כנסת. שלום, ערב טוב טל. ערב טוב. אז בוא נתחיל באמת אתמול מהאירוע באמת חריג שקורה לחבר הכנסת בועז ביסמוט בבית הכנסת בתל אביב, שבו הוא מותקף על ידי חלק מהמשתתפים באירוע הזה בבית הכנסת, ולא מצליח, או כן מצליח, מצליח לשאת את נאומו, אבל נאלץ לצאת החוצה. האירוע אחר כך גם יידרדר לאלימות. כן, אז אנחנו, את יודעת, זה חלק מההוויה שלנו, לצערנו, הערבוביה הזאת הפוליטית שמתחברת לתוך גם יום השואה, ככל הנראה גם ליום הזיכרון. לא מצליחים בעצם לעשות את ההפרדה הזאת בין מה שקורה ביום הקדוש הזה ובימים החשובים האלה של מי הזיכרון לבין הפוליטיקה שלנו. אז ראינו את בועז ביסמוט בעצם נאלץ לצאת, לעזוב, לנטוש את אותו בית כנסת בתל אביב בעקבות קריאות, בעקבות אימות עם האנשים שהיו שם, שקראו לו בושה, בושה, בושה. תראי טל, אני לא יודע על אלימות פיזית, אני יודע כמובן על סוג של חילופי קריאות, או יותר נכון, התקפה מילולית על בועז ביסמוט. הוא יצא משם,
ראינו אחר כך, אגב, זה מאוד מעניין, ראינו אחר כך את יושב ראש המחנה הממלכתי, בני גנץ, מגנה את האירוע הזה. מי שלא גינה את האירוע הזה, דווקא יושב ראש האופוזיציה, יאיר לפיד. היום בצהריים שוחחתי עם מרב מיכאלי כאן בתוכנית החדשות בערוץ כנסת. שאלתי אותה אם יש סיבה או האם צריך לגנות אירוע כזה, והיא אמרה, זה מה שעשו לנו ביתר סט יותר מזה בשנה שעברה. רק אני אתקן אותך, כי זה היה רעיון שלך, אז לא היה מרב מיכאלי, זאת אוקיי. הייתה מרב בן ארי. מרב, אוי, צודקת, סליחה, מרב בן ארי, אז לכן, ומרב בן ארי מיש עתיד כמובן, אומרת שאין מה לגנות את האירוע, אז היא לא מתרגשת מזה, בועז ביסמוט יודע לאן הוא נכנס, כמעט האשימה אותו בתקרית עצמה, סיפרה מה קרה לנפתלי בנט ולאיר לפיד בשנה שעברה, כשהם היו בשלטון וכלפיהם התפרצו משתתפים בטקסים האלה. להגיד לך שזה עושה משהו, בוודאי שלא. אבל כן, אירוע בהחלט לא נעים. אבל את יודעת, אני חושב שלצערנו זה חלק מהאווירה שקיימת היום בפוליטיקה הישראלית, בציבור, בשיח כן. ציבורי והתקשורתי, שגורם לדברים האלה לקרות. ועוד תקרית מביכה ליו"ר ש"ס אריה דרעי, שדווקא היום, ביום השואה, בוחר להודיע על הצעת חוק חדשה של ש"ס, עם קברים חינם לניצולי שואה, יש שאומרו אלבון ל-148,000 ניצולי השואה שעדיין נותרו בחיים. כן, זה בהחלט אירוע מאוד מביך. אין לי מושג למה, מה חשב לעצמו אריה דרעי, או לצורך העניין, הסטודנט התורן, בלשכתו של אריה דרעי, שצייץ את הצעת חוק הזאת. אריה דרעי העלה ציוץ בטוויטר, הוא פרגן לחבר הכנסת ארז מלול, חבר כנסת חדש בחק. שימי לב, הם מודיע, כותב, הנה עכשיו אנחנו רואים את זה על המסך, אומר אריה דרעי, כל הכבוד לחבר הכנסת, אנחנו עוזרים לניצולי השואה. איך עוזרים להם בדיוק? מממנים להם חלקת קבר, רחמנה ליצלן, וצריך קודם כל לומר, את יודעת, ברמה הטקטית, או, אין פה שום טקט לפרסם בערב יום השואה, או ביום השואה עצמו, על זה שעושים פה איזו הנחה למישהו בחלקת קבר. מעבר לזה, צריך לומר, על פי החוק במדינת ישראל, כל אדם שנפטר זכאי לחלקת קבר חינם. אין פה איזושהי טובה שאריה דרעי עושה לניצולי השואה, אלא אם כן, כמו שאנחנו יודעים, יש אנשים שאוהבים לקנות חלקת קבר מראש, ולכן הם צריכים לשלם עליה כסף, אבל הכלל אומר, החוק אומר, שמי שנפטר זכאי לקבל לחלקת קבר. צריך לומר, אריה דרעי הבין שהוא עשה טעות, הוא מוחק את הציוץ הזה, מעלה ציוץ חדש, ולא מזכיר את ההנחה בקברים לניצולי השואה, אלא רק אומר שהם העלו איזושהי הצעת חוק שיכולה להטיב בהמשך עם ניצולי השואה. ואותו דרעי גם מגיע הערב לישיבת הקבינט המדיני-ביטחוני, אחרי כמה ישיבות שבהם הוא נהדר, מה אנחנו יכולים ללמוד מזה? תראי, ידענו שאריה דרעי הוא נוכח נפקד, ולמעשה זה שהוא לא יהיה שר במדינת ישראל, או העובדה היא שהוא החליט למנות את משה ארבל לתפקידי שר בממשלה במקומו, שר הפנים ושר הבריאות, לא בהכרח מעידה על זה שאריה דרעי לא יהיה בעניינים. אמרנו את זה גם בכל אורך הדרך. אריה דרעי יכול להיות ויתר על העניין הזה של לחזור לתפקידים כן. בממשלה במסגרת חוק אריה דרעי 2, אבל הוא לא ויתר כמובן להיות גורם משפיע. כן. צריך לומר שגם מבחינת נתניהו מדובר באדם שהוא, אגב לא רק מבחינת נתניהו, אפילו הייתי אומר גם מבחינת האופוזיציה עצמה, אריה דרעי הוא בהחלט אחד שאפשר לסמוך עליו ככל שפוי, כל מרכזי, מתון, אחראי כן. בקבינט, ולכן אריה דרעי יצטרף אוקיי. לקבינט לא רק בפעם הזאת, אלא גם בפעמים הבאות. אוקיי, יובל קרני, תודה רבה. אנחנו נחזור לישיבת הקבינט המדיני-ביטחוני מאוחר יותר, אבל בינתיים ממשיכים עם העניינים הפוליטיים ועם המסע ומתן, ההידברות על המהפכה, הרפורמה המשפטית, שנמשך היום סבב יום פגישות שני של הקואליציה והאופוזיציה, ונצטרפת אלינו חברת הכנסת קטי שטרית מהליכוד. ערב טוב. ערב טוב. אז את יוצאת היום מיום השיחות השני, היום דיברתם על חוק יסוד החקיקה, מה את יכולה לספר לנו, הייתה איזה פריצת דרך? כן, תראי, כל אחד כמובן במקרים האלה מציב את הדברים שהוא חושב שהם הדברים החשובים. לנו חשוב מאוד להעביר את החוק בצורה כזו, כדי שנוכל לאזן בין הרשויות. הרשויות הן את יודעת, כפי שאת יודעת, עם האקטיביזם השיפוצי משנות ה-90 על ידי אהרון ברק, קצת התבלבלו, זה לא הגיוני שאנחנו נחוקק חוק יסוד, וחוק היסוד הזה בעצם ייפסל או נידרש לשינויים כאלה ואחרים דרך הרשות השופטת. אז אנחנו מנסים להגדיר מהו חוק יסוד, כמה צריך
כמה צריך להצביע, איך צריך להצביע. האופוזיציה לדוגמה הציעה ארבע קריאות, אנחנו עדיין, אנחנו עדיין דבקים בשלושת הקריאות, אנחנו גם רוצים לשמוע, כי הדבר שמציב בפנינו מכשול מאוד מאוד גדול, זה חוק יסוד שחוקק בפעם הרביעית, על ידי, יש עתיד הציעו 80 חברי כנסת, המחנה הממלכתי דיבר על 70, נצטרך למצוא את המספר המאוזן, מבחינתנו 61 זה מספר מאוזן, כי זה בדיוק מראה על הרוב. אבל קטי, אם אני הבנתי נכון, גם אתמול בדיון שהתמקד בחוק יסוד השפיטה, בוועדה לבחירת שופטים, גם הבנתי, אתם באתם עם הצעות מסוימות, האופוזיציה לא כל כך קיבלה אותם, היום את אומרת בוועדת שרים על חוק יסוד החקיקה, גם היו ביניכם פערים, אז את מרגישה בכלל שיש איזושהי התקדמות בשיחות האלה, או שבעיקר מורחים את הזמן? אני חושבת שיש התקדמות מהסיבה שאנחנו מעלים את הכל. אני גם יכולה להגיד לך שגם האופוזיציה וגם הקואליציה חושבת שחייבים לעשות שינויים, השינויים האלה הם נדרשים, כדי שנוכל להמשיך לנהל את המדינה הזאת, לא לקדנציה אחת או שתיים. אנחנו מדברים על, איך אמר את זה היום השר רון דרמר, למאה שנים. הגיע הזמן לעשות סדר בכל הנושא הזה של החוקים, של חוקי היסוד בעיקר, כי זה לא הגיוני. שאנחנו כרשות מחוקקת, נחוקק את החוקים, ותבוא הרשות השופטת ותפסול אותם. זה לא קיים, זה לא הגיוני, זה לא צריך להיות כך, ולכן אנחנו עמלים למצוא את הנוסחה המדויקת. אני אמרתי את זה אתמול בישיבה מצומצמת יותר של הקואליציה. תראו, אנחנו באמת הקואליציה, ויש לנו רוב מוחלט להעביר היום כל דבר. אבל למען אחדות העם, אנחנו מבקשים לעשות את זה בהסכמה. ואנחנו רוצים לעסוק בזה בהסכמה, כי מאוד חשובה לנו אחדות העם, וחשוב לנו שכולם ירגישו שיש להם חלק נכבד מאוד, כי גם הם נבחרי ציבור, גם אנחנו נבחרי ציבור, לכל אחד יש ציבור שעומד מאחוריו, אבל חד משמעית אני אומרת לך טל, הציבור שלנו דורש הישגים, אנחנו נצטרך להביא הישגים, אנחנו לא נוותר על דברים שהם עקרוניים אצלנו, ולכן אנחנו יושבים, מקשיבים, הם מקשיבים לנו, ובסופו של דבר, עם רצון טוב אפשר להגיע, הפערים הם לא כל כך גדולים. טוב, תודה רבה על העדכון הזה, חברת הכנסת קטי שטרית מהליכוד. תודה רבה, כל טוב. ובשעה זו מתכנס הקבינט המדיני-ביטחוני לעדכונים ביטחוניים, עדכונים מודיעיניים, זאת ברקע המתיחות הביטחונית האחרונה, גם בגדה המערבית, גם בשביל פיגועים בטרור, וגם המתיחות בצפון. נאמר שלום לטל אברהם, כתב ופרשן צבאי, במעריב ו-103 FM. ערב טוב. ערב טוב, טל. אז בעצם הקבינט לא, הפעם האחרונה שהקבינט התכנס, תקן אותי אם אני טועה, היה ממש בעיצומו של ההסלמה הביטחונית. עכשיו אנחנו שבועיים אחרי, או שבוע וחצי אחרי, מה על סדר היום? כן, אין איזה משהו שאנחנו יודעים שהוא ספציפי, או איזה משהו נקודתי, שהוא איזה פתאום איום שפרץ לסדר היום. אבל יש אותם תרחישים אפשריים להיבטים שקשורים נגיד לזירה צפונית, שקשורים להיבטים רב זירתיים, כמו שהיו, אבל אני צריך לומר, דווקא בימים האחרונים, אחרי שיא המתיחות שהייתה לפני כשבוע וחצי, יש מידה מסוימת, אני תמיד להגיד את זה בזהירות, יש מידה מסוימת של ירידה במתיחות, לא מן הנמנע שיש פה שני היבטים נוספים, אחד זה כמובן ההיבט שזה קבינט צעיר יחסית, שלא התכנס מספיק פעמים, ואולי משהו גם מהביקורת שהייתה כלפי הקבינט, זה שהוא לא מתכנס, זה שהוא לא בקיא בתכנים ובחומרים, אולי גם זה משפיע, וגם מהצד של המגרש שאת עוסקת פה בדרך כלל. נדמה לי שנתניהו גם ראה את הביקורת שהייתה עד לאותו קבינט מפורסם לפני שבוע וחצי, בעיצומה של מתיחות ביטחונית, שהיה כל כך הרבה איומים על הפרק, הקבינט לא התכנס במשך חודש וחצי. אז אי אפשר לנתק את זה גם מההיבטים הללו, וכמובן, התקופה הביטחונית הזאת היא תקופה מאוד מאוד רגישה, אם כי אני אומר, במידה מסוימת, הזירה הצפונית, מגמת המתיחות שהייתה, והקוננטית הגבוהה היא במגמת ירידה, אבל נדמה לי שהיום מבינים בישראל, שמה שאנחנו ראינו בתקופה האחרונה, זה הניסיון של איראן לחבר בין הגזרות, בין הזירות השונות, בין ההיבט הפלסטיני להיבטים אחרים, זה דברים שיכולים לקרות לנו גם בתקופה הקרובה. וזירה פוליטית ביטחונית אחרת שככה רוגשת היא הזירה של חוק הגיוס וחוק הוקרת השירות בצהל. היום צהל מציג בעצם
תוכנית גיוס דיפרנציאלית חדשה, ומנסים לנתק את זה מחוק הגיוס. כן, נדמה לי שחלק מהאירוע, הרי הוא בתודעה, והכל כבר מתחבר להכל, נדמה לי שגם איך שזה יצר החוצה, זה יצר איזושהי תאונה. יש שני ערוצים שצריך לומר, הם שונים. אחד זה חוק הגיוס, זה בין שבין הוויכוח שיש עכשיו על הגילאי הפטור, בין 21-23, אני מזכיר לך אגב שגם גנץ היה יותר בכיוון של ה-23, לבין משהו אחר לגמרי, שצהל די עובד עליו, דרך אגב, מי ששם אותו ראשון כהיבט חשוב, לעשות איזשהו מודל של שינוי והבדל בדיפרנציאציה בתוך הצבא, באורך השירות, שמי שמשרת יותר יעשה נניח 2 ו-8 חודשים, אבל לקבל מסתורת, ונגיד תפקידים אורפאיים, מספיק לעשות 2, היה אפילו האוצר לפני צהל, כך שהדברים לא באמת הם קשורים אחד לשני, אבל בכל מה שקורה פה, בכל ההיבטים הפוליטיים, בכל הביקורת על אותו פה גיוס, יוצר איזושהי תחושה שהולך להיות פלטון גורף לחרדים, מחבר דבר אחד בתוך הדבר השני, ומן הסתם בצהל, זאת אומרת, ביחורטל, מנסים לעשות איזשהו אישור קו, אחרי שכל השיח הלך לכיוונים אחרים לחלוטין. על מה לא נמצאו דרך אגב בצהל, גם בתדורכים האחרונים, הם לא מדברים על מכסות. כלומר, לא מדברים על מכסות לחרדים. כן, מסכימים לאפשרות שיהיה עד גיל 23. מדמין, גיל 23 אפשר שחרדי שלא יתגייס והיה בלימודים, יחזור לצבא. הם לא מסכימים עם האמירות הכוללות שאתה שומע גם מהדרג הפוליטי, של פטור לכאורה גורף לחרדים, אבל נדמה לי שהסיפור הזה עוד רחוק מאוד מלהיות פטור כאן. טוב, הקרב הזה גם על גיל הפטור וגם על התקציבים למימון התוכנית הדיפרנציאליות הזאת עוד כנראה יימשך. תודה רבה לטל אברהם, הפרשן הצבאי והביטחוני של 103 ומעריב. תודה, ערב טוב. אנחנו ממשיכים עכשיו לדיון שהתקיים היום במסגרת תביעת לשון הרע שהגישה אולה קרבצ'נקו, א' קוף, כפי שהיא מכונה בדרך כלל, נגד עורך הדין ירום הלוי, פרקליטו של רומן זדורוב. איתנו בעניין הזה עורך הדין אמיר טיטונוביץ' שמייצג את קרבצ'נקו, ערב טוב. ערב טוב. אז היום מתקיים בעצם הדיון הראשון, בוא תן לנו ככה לטובת צופנו שלא עקבו אחרי כל השתלשלות האירועים, איך הגענו להגשת התביעה הזאת? לפני משהו כמו 6 שנים, קצת יותר, קפץ פתאום כשרומן זדורוב ישב בבית הסוהר על רצח הילדה תאיר רדה, בא פתאום מישהו והעליל על גברת אחת לא ידועה בעולם בשם אולגה קרבצ'נקו, הילוי התוודתה בפניו שהיא רצחה את תאיר רדה, זיכרונה לברכה. והדברים התגלגלו לכדי סדרה בטלוויזיה, התגלגלו לכדי זה שלא זו בלבד שהסניגור של זדורוב ניסה להטיל ספק סביר באמצעות העלאת האפשרות שאולי היא הרוצחת, אלא הוא קבע גם בבית המשפט ואחר כך בתקשורת שהיא ב-200,000% הרוצחת, והוא מוכן לשים את הרישיון עורך דין שלו על זה. אמרו כולם, אולגה קרבצ'נקו ברחה מארץ לאוקראינה, היא לא תחזור, למה היא לא עושה כך, למה היא לא עושה אחרת. מצאו מתמודדת נפש, שבעזרת כוחות נפש עצומים וגם בעזרת חברים טובים, התעצמה מחדש, הגישה תביעה, ועכשיו היא זו שטובעת, והם אלה שמתגוננים. אבל האם אין איזה חשש ככה שמדובר אולי במאבק אבוד? הרי באמת צל של אמת היה סרט מאוד מאוד משמעותי שזכה לתפוצה מאוד מאוד גדולה. הרבה מאוד אנשים משוכנעים שכמו שעורך דין ירום הלוי אומרים, שאולה היא הרוצחת. בזכות צל של אמת ובזכות הסנגור המוכשר, הרבה מאוד אנשים בציבור עשו סקר לפני זמן מה, וזה היה משהו כמו 62%, אבל זה השתנה מאז ובטח הרבה פחות. מאמינים שהיא הרוצחת. היום בבית המשפט צעקו עלינו, עליה שהיא רוצחת, עליי שאני מגן על רוצחת. אנשים לא מכירים את החומר, לא מכירים ולא יודעים. אולה קרבצ'נקו, את אמרת קרב אבוד מראש. קרב אבוד מראש זה קרב על החיים של אולה קרבצ'נקו, והוא לא אבוד. היא תקבל את חיה בחזרה, ומי שפגע בה יעזור לה לשקם את חיה. אבל גם היום בבית המשפט, גם אימותים קשים, כלומר, זה עדיין, התיק הזה מושך את כל התשומת לב וכל האמוציות של כל הפרשה של תאיר רדה, משני הצדדים, איך היא עברה את הדיון היום? זה לא רק משני הצדדים, זה מיותר צדדים. בוודאי שמתם לב שגברת אילנה רדה הייתה גם היית באולם, לאחר שקרא לכולם לתמוך בנתבעים, לא רק ראת הדין במשפט זדורוב. כולם מתאים את הציבור. היא נלחמת בפרקליטות ומשתמשת שוב בעולה ככלי. קודם, ירום הלוי השתמש בה ככלי כדי לזכות את מרשו.
הוא זיכה אותו בסוף ללא קשר לאולה. קבעו שאם האלה הטענות של אולה היו בלבד, לא היה ספק סביר באשמת הזדורוב. הוא היה בכלא היום. אבל שוב, עכשיו עושה בשימוש אילנה רדה כדי להיכנס בפרקליטות, היא מאוד כועסת עליה, שמענו את הדברים הנרגשים שעברה אחרי החיית הדין, ושוב עושים שימוש באותה אולה קרבצ'נקו, מתמודדת נפש שמתחזקת ומתחזקת, והיא לא תוותר לאף אחד, אף אחד לא יפגע בה יותר. אוקיי, תודה רבה לעורך דין אמיר טיטונוביץ' שמייצג את אולה קרבצ'נקו בתביעת הדיבה נגד עורך הדין ירום הלוי. נציין רק שביקשנו את תגובתו של עורך הדין הלוי לדברים, והוא סירב להתייחס. ערב טוב. ערב טוב. ועד כאן, תא הכתבים, תישארו איתנו מיד המוסף היומי.